עופר, ערב טוב, כאן דניאל. ערב טוב. הייתי רוצה לשאול אותך, אתה נתפס בשנים האחרונות כמושיע הסדרתי של קבוצות התחתית בארץ, והשנה אנחנו רואים שהתחלת עונה עם קבוצה מההתחלה ובנית וההוצאות מגיעות בהתאם. איך זה נתפס בעיניך? איך זה רק השנה אתה מקבל את הקרדיט בעצם מתחילת העונה? לא, זה לא רק השנה, אבל גם בגבעת שמואל היה לי עונה שהתחלתי ולפני כן ברמת גן, וגם הייתי בכל תקופה. תשמע, כשאני בא לאמן בליגה, בדרך כלל הקבוצות שלי מצליחות, עושות טוב, ואחוז ההצלחה שלי בכל קבוצה שאימנתי היו טובים. למה זה יצא השנה, כאילו בתחילת עונה ובמקומות אחרים פחות? אין לי הסבר מדויק. אבל ברגע שאני מקבל את ההזדמנות לאמן, אני באמת משתדל לבנות את הקבוצה, את המשחק של הקבוצה הכי טוב שאפשר. השנה זה מתחבר מצוין, ואני שמח על זה. עופר, הייתי רוצה לדעת, קיבלת את מאיר טפירו לקבוצה, כשהוא הוא בגיל קצת יותר מבוגר, אבל אנחנו רואים שמאיר בעונה מצוינת ומריץ את הקבוצה בצורה מצוינת. מה ההשפעה שלו בחדר הלבשה, על המשחק? למאיר יש הרבה השפעה על הקבוצה. בסך הכל הוא מקובל על ידי כל השחקנים כמנהיג על המגרש. מקבלים את הדרך שלו, מקבלים את התפקיד שלו. יש לו השפעה מאוד טובה בו, הוא שחקן מאוד מאוד תחרותי, ספורטאי מאוד תחרותי, שמתאמן ועובד בצורה מאוד מאוד טובה. זה משפיע גם על הסביבה. מעבר לכך, זה לא רק מאיר טפירו או עופר ברקוביץ'. כל השחקנים זו קבוצה שעובדת, שהיא קבוצה חרוצה, שבאה לאימון גם אחרי הישג גדול, ועובדת קשה ומצליחה מדי יום להמשיך ולהשקיע ולהתאמץ. וזה משהו במהלך לדרך. הרעב הזה של השחקנים מצליח, והרוח שלהם, וכמובן העבודה של הצוות, שהיא לא רק שלי, גם של הצוות שעובד איתי, מאמן כושר, רפי גרודצקי, ועוזר מאמן ליאור רוזן, וכל הצוות מסביב. ואני שמח שהשחקנים שותפים עם זה כולם, ואנחנו מצליחים כל הזמן להתקדם עם זה לרמות כדורסל יותר טובות. דיברת על הקבוצה כמכלול, והייתי רוצה לציין את רמל בריידי, ולשאול אותך מאחורי הקלעים איך קבוצה עם תקציב לא גדול ומוניטין גם לא גדול באירופה מצליחה להביא שחקן שבאמת מוכר שהוא שחקן ברמה גבוהה מאוד, אולי יש מקומו קצת מעל הרמה של אשדוד. קודם כל חיפשנו שחקנים שהם עם פוטנציאל פריצה, אבל לפני הפריצה. זה לא רק ברדלי, זה גם קרטר וגם דנקן הם כאלה, שחקנים שאנחנו רואים את היכולות שלהם וראינו אותם קודם, והיה נראה לנו שהם יכולים בתפקיד משמעותי אצלנו. הם כולם היו שחקנים בתפקיד משני בקבוצות אחרות, וידענו שאם נביא אותם אלינו זה יכול מאוד מאוד להצליח, ואני שמח שרמל מצליח ככה, והכי חשוב זה באמת גם להתמיד עם זה, כי אנחנו רק באמצע העונה. ואני חושב שמעל הכל, מעל היכולות האישיות שלהם, השילוב ביניהם והפרגון ההדדי ביניהם, הוא שעושה את הקבוצה לכל כך טובה. את זה אין ספק שרואים.